בזמנו איאן ראש, שהיה מבקיע, ליברפול תמיד הייתה מנצחת, הוא סחב איתו שנים את הנתון הזה. הנה רואדה עם כדור טוב. עכשיו מצאתי את הסיבה למה ליברפול הפסיקה לנצח. כן. קלטינס! בסופו של דבר איתן טיבי ושפונגין עושים עליו את הדאבל אפ ומחלצים. עדיין ביתר ליד דגל הקרן, אצילי, קלטינס כבר עשה את זה פעם אחת, למה לא לנסות פעם שנייה? יש שם שריקה, זה אבי מאבד לאצילי, קלטינס ושכטר, דור פרץ, איזו צפיפות, זה אבי לאיגיבו. קצת יותר טובה, היא קצת יותר רגועה עכשיו, אתה רואה שיש יותר שקט במשחק. מסכים. הנה המצב של איימינדר, גרסיה עם הנגיעה, אחת עומר אצילי וה... תוצאות של ביתר בימים שהוא מבקיע, אז אכן צדקת מוטי, ביתר לא מפסידה כשאצילי כובש. אין לו מה להגיד, הדבר היחידי שיצא מפיו ברגעים האחרונים מסמן השחקנים לכמה שיותר שחקנים לבוא ולתמוך מהתקפה, ומעבר לזה פתאום מכבי זוכה ביותר כדורים. זהבי מנסה להחזיר לאיגיבור, לא מצליח, זהו עומר אצילי. הרבה הרבה דובר על שכטר ועל האכזבה הגדולה מהיכולות שלו במכבי חיפה. ביתר ירושלים נותנת לו את ההזדמנות להוכיח שהוא דוד קלטינס ושכטר, שוב קלטינס. תגלית העונה בכלל בליגה, איזה כדור. שים את הכדור הזה ברשת, עומר אצילי הגיע למצב יותר טוב ממנו והחמיץ. ערן זהבי שהוא מגיע לזה 9 מ-10, הכדור אצלו ברד בשמות, זה לא משנה. מדבר על השחקנים המובילים בקבוצות שלהם, מה שהופך אותם לשחקנים כאלה, זה לא הברקה של משחק, זה היכולת שלהם לבוא. דוד קלטינס מתחיל את ההתקפה של ביתר, יחד עם אלעד גבאי. של מכבי. כן, מכבי תל אביב ממשיכה להיות מפוזרת, זהו קלטינס להצילי. שניים בעקבות אצילי, והוא משתחרר משניהם. נורות הזרה, מכבי הייתה חלשה גם במשחק הזה מול קבוצה מהליגה הלאומית. הנה לידור כהן יהיה החילוף הבא של סלובודן דראפיץ'. מיר מקדים שם את אלברמן, אבל אלברמן מנצח. שוב קלאודמיר שולח רגל ארוכה ומחלץ יפה. אוטוטו הצטרף למשחק דובר גבא, החלים באחרונה מפציעה בגב ורוצה להותיר את חתמו למשחק הזה, במיוחד שהוא יודע שיש גם חלוץ זר בדרך. קלטינס סוחט עבירה ואזולאי גם יקבל צהוב. איזה שחקן, איזה שחקן. טיבי טועה, שוב קלטינס שוחט עוד עבירה מאלברמן. איזה משחק. אחד משחקני ביתר. איגיבור מקבל אדום. אדום! נוסה איגיבור! וקרלוס גרסיה. שפונגין לזהבי. קלאודמיר שולח לשכטר. טיבי עושה לסגל. בלי סוף שחקנים. הנה אלי דסה מקבל את הכדור וצריך להתמודד עם הרעש הזה. עכשיו הוא מדייק יותר לאלברמן, שוב דסה, איגיבור. אצילי מנסה להשתלט, קלאודמיר מקדים שם את אלברמן, אבל אלברמן מנצח. שוב קלאודמיר שולח רגל ארוכה ומחלץ יפה. דושן מטוביץ', איגיבור בא לעזור, גם אלברמן. קלטינס סוחט עבירה ואזולאי גם יקבל צהוב. איזה שחקן.
איגי בור. סירה רעה. אלברמן מתקן. ראו אלי קדים. הנה אלי דסה מקבל את הכדור וצריך להתמודד עם הרעש הזה. עכשיו הוא מדייק יותר לאלברמן. שוב דסה. איגי בור. וצריך להתמודד עם הרעש הזה. עכשיו הוא מדייק יותר לאלברמן. שוב דסה. איגי בור. לטיבי. עכשיו הוא מדייק יותר לאלברמן. שוב דסה. איגי בור. לטיבי. דור פרץ על שפונגין. זה אבי, נאבד להצילי, קלטינס ושכטר, דור פרץ, איזו צפיפות, זה אבי לאיגיבור, דור מיכה על הקו מול... פלוט של מכבי תל אביב היום, תסתכל לאן הוא הלך. אלברמן מנקה לדור פרץ, מכבי תל אביב מניע כדור, די ביתיות יש לומר, שוב דור מיכה. מכבי מניע את הכדור בין אלברמן לשני הבלמים וחזרה לשני הבלמים ולא מתקדמת. כשולח עוד כדור סתמי למעלה, לא ראיתי כל כך הרבה עיבודי כדור מצד מכבי תל אביב. אלברמן, זה אבי, דור פרץ, בן חיים. להביא את היכולת שלהם למגרש, וזה ערן זהבי. הוא מרוויח הרבה כסף, הוא שווה כל שקל שמכבי תל אביב משקיעה בו. אתה יודע, יש פה הרבה שחקנים שמרוויחים הרבה כסף, ואתה הרבה פעמים שואל למה. כשזה... שוב דסה עם הכדור. דור מיכה מנסה להחזיר לו את הדאבל פס וגם מצליח. דסה עם הרוחב, זה הולך לידיים של קליין. זהבי עשה סגירה נכונה מאוד, תחילה עם הראש, ממש מנה שם השאר. דור פרץ לנוסה איגי בור. דור פרץ לנוסה איגי בור. שמאלה לבן חיים. שוב איגי בור, קבע שער גדול בשבוע שעבר, בעיטה מרחוק. זה אבי. דור פרץ. נמשיך את זה בנגיעה לדסה. שוב זה אבי, מול כחילה. איגי בור. דור פרץ לא יכול להגיע אל הכדור הזה כי הוא לגב שלו. פטר בוס שוגה. כדור ארוך של קליימן. אלברמן לא מדייק. איינבינדר ממשיך את זה ימינה לעומר אצילי. שפונגין. זה אבי. איגי בור לאזולאי, הוא מניח את זה לטיבי. על הביצוע המדהים באופיו הזה של דוד קלטינס, 30 מטר מהמסגרת של רייקוביץ', שולח טיל לחיבורים. ואיגי בור עכשיו משתחרר מרועדה. אז הוא גם מחזורים לסיום העונה הרגילה ועוד 10 מחזורי פלייאוף. באר שבע ומכבי תל אביב ייפגשו עוד פעמיים. האם אתה משווה היום את היכולת של באר שבע? אלברמן לדסה. יצחקי. איתו מכבי זוכה ביותר כדורים. אז אולי פשוט לבוא לקבל כדורים מהחלק האחורי. ומעבר לכך נשאר לפטר בוס חילוף אחד. נכון לכרגע יואב זיו וגילי ורמוט ועדן בבסת מתחממים. צריך לציין שבן בסט וורמוט... מי פתח היום? אצילי, שכטר ורוקביצה. על הספסל לדור כהן, דובב גבאי
ושמענו שביתר עומדת להחתים שחקן התקפי נוסף. נכון. יהיה לה עומק. הולנדי. נסה לפלס את הדרך, תראה כמה שחקנים של ביתר מקיפים אותו. שניים צמודים, וזה לא ממש משפיע עליו. עדיין יצחקי, סאבי משאיר לאיגיבור, והצלה מדהימה. רייקוביץ' מוציא כדור ארוך. ביתר, אני חושב שלירוי צעיר, שחקן לא פחות טוב מקלאודמיר, עושה את העבודה שלו בקישור בצורה טובה. ההפתעה מבחינתי שבוס ממשיך, זה היה נראה פשוט גרוע, גרוע. אתה יודע, יש מספיק שם על ידי טיבי. איינשרייבר לא שורק. והכדור יהיה של מכבי תל אביב, ששוב צריכה להתמודד עם מצב לא... אוטוטו הצטרף למשחק דובר גבא, החלים באחרונה מפציעה בגב ורוצה להותיר את חתמו למשחק הזה, במיוחד שהוא יודע שיש גם חלוץ זר בדרך. קצרה מדי, שפונגין בא להשתלט, זה הצד ששפונגין רגיל גם להיות בו. לדעתי הוא הוכשל, הכדור עדיין בתוך המגרש. איגי בור, שלומי אז לא יעשה את זה. רדרג רייקוביץ' מוציא את הכדור הארוך. יואב זיל בנגיעה ראשונה, הוא שיחק הרבה זמן. אצילי, תחילה, זה אבי גונב לו את זה. אלה הטעויות שלביתר אסור לעשות. בן חיים לא מגיע לעבור הזה. צודק ריינשרייבר. אוקיי. מכבי תל אביב, שפונגין לדור פרץ. קלטינס עושה עליו את העבירה. מעניין בין שני אבי, לא משתחרר, אז אולי מנסה לייצר לעצמו מצב בעיטה, קלטינס מכשיל אותו, וזה מצב מסוכן לזכות מכבי תל אביב. קלטינס, עבד את זה. או, זאת טעות של דור מיכה. אצילי. רוקביצה כמובן,